חושב אולי אני מת זמן טוב להתאבד עכשיו אולי נגן לי בחליל את העכברים אקח מחוץ לעיר אולי לים חושב אולי אני מת זמן טוב להתאבד עכשיו אולי נגן לי בחליל ואת העכברים אקח מחוץ לעיר אולי לים כשהשמש תחצה את העיר מצד אל צד, מצד אל צד אז אולי נוכל ללכת ברחוב מצד אל צד, מצד אל צד יש זמן, יש זמן יש זמן, יש זמן Yes, man, yes, man Yes, man, yes, man כל פעם את אומרת זה אחרת תישאר ליד וכל פעם כמו בסרט את אומרת תישאר ליד מה הפחד, מה הבעלה הרי שהכל נגמר מישהו נזכר לשאול למה הוא כבר היה מאוחר לענות או לשנות ונותר רק לסקל את האבנים מן הרחובות ואיתן לבנות הכל מחדש כי הרי יש יש yeah!